כולנו נבקש ביחד כולם מחילה. במשך דקות ארוכות נותרו אלפים ליד קברה הטרי של שירן סעת, רק בת 32, מסרבים להאמין ולקבל את מותה, זמן קצר לאחר שילדה את בנה השלישי בבית החולים סורוקה בבאר שבע. לא הבנו מה קורה, ואמרו לנו תגיעו לבית חולים, ורצנו לבית חולים. ושם כבר ראינו את כל הסרט, וראינו ששירן כבר לא איתנו. שירן הלכה והשאירה מלאך, השאירה נשמה והלכה, השאירה אחרי המלאך והלכה, הלכה. אתמול בבוקר היה אמור להיות אחד הימים המאושרים ביותר בחייה של שירן, לידת בנה השלישי, אבל הוא הסתיים בטרגדיה בלתי נתפסת. איך אפשר לשלוח אמא עם שתי ילדים ללדת והיא לא חוזרת? היא לא חזרה. בוא תסביר את זה לילדים שאמא שלהם לא חזרה, לא חזרה. התינוק נולד בריא ושלם, אבל אז הידרדר מצבה של שירן במהירות, והיא הועברה לחדר הניתוח, ושם נלחמו על חיי הרופאים במשך זמן רב, אך לבסוף נאלצו לקבוע את מותה. כבר הייתה בפתיחה 5, ומשם היא ילדה, הכל היה בסדר. התינוק, לא יודעת איך הוא נולד, ופשוט עשו לו אחיה 10 דקות, ולא שמו לב אליה. ובזמן שהם לא שמו לב אליה, שירן כבר לא... לא יודעת אם היא החזיקה מעמד או לא. מניתוח שבוצע היום במכון לרפואה משפטית באבו קביר, עולה כי מצבה של שירן הסתבך בשל היפרדות השיליה וגם מתסחיף מי שפיר. היא הייתה דמות הארצה שלי ושל הבן זוג של השפוח שלה. היינו אוהבים אותה, ותמיד היא הייתה מפנקת ודואגת ומתקשרת ושואלת לשלומנו ובאה כל יום ודואגת תמיד שכולם יהיו מגובשים. טוב, היי. זה הבית בברוש. או, זה יופי. אתם רואים? כמעט ולא היה איש בבאר שבע שלא הכיר את שירן, מעצבת פנים אהובה וידועה בעיר, והם לשני ילדים. היא הייתה בריאה לחלוטין כשנכנסה לחדר הלידה. הריון תקין, רגיל, הכל כמו כל הריון. היא הייתה בסדר גמור. לא ראינו שום דבר שהוא היה לו בסדר. לא ראינו. היא הייתה בסדר. אחר הצהריים בחום הכבד, אלפים רבים ליוו את שירן למנוחות בבית העלמין בבאר שבע. מניחה אחריה את בעלה ברק ושלושה ילדים קטנים, מרום בן 3.5, הדיה בת 2, ותינוק בן יומו, שכבר לא יזכה להכיר את אמא.